הדבר הכי חשוב ביהדות זה הדעת. דעת קנית, מה חסרת? יש לך הכל בחיים. דעת חסרת, מה קנית? אין לך כלום. אין לך כלום. לכן רש"י הקדוש כותב בפרשה, ויצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי אדם לנפש חיה. אומר רש"י, אף הבהמה נקרא נפש חיה. שרצה הארץ נפש חיה למינה, תשרוץ הארץ נפש חיה למינה, ועוף יעופף על הארץ. גם בהמות זה נפש חיה. אז מה, אדם זה בהמה? שואל רש"י. כן, אומר רש"י, ולא אף בהמה נקראו נפש חיה. אלא זו של האדם חיה בכולם, שנתווסף בו דעה. האדם זה שונה, יש לו דעה. אם יש לו דעה, זה שונה מהבהמה. הדבר שמבדיל את האדם מן הבהמה זה הדעה. ומה זה הדעה? מה זה הדעת? אומר רבי אליעזר פאפו, אומר רבי אליעזר פאפו בפלא יועץ, ובדעת תלוי כל היהדות, וכל שלמות האדם, וכל טובות העולם הזה והעולם הבא. לך דעת זה כל הטובות של העולם הזה והעולם הבא. אדם רוצה טובות בהשם, רוצה טובות בעולם הבא, הכל תלוי בדעת. אז מה זה הדעת? אומר רבי אליעזר פאפו, והדעת אינו לדעת לפלפל בחוכמה. לא שאני יודע הרבה חוכמה. אז מה זה הדעת? אלא הדעת הוא ללכת בשלום ומישור עם כל אדם. ולקבל הכל בשמחה ובטוב לבב. ולהיות שמח בחלקו. אומר רבי אליעזר פאפו, מה זה הדעת? שכל היהדות תלויה בזה. כל טובות העולם הזה והעולם הבא תלויים בדעת. ללכת בשלום ומישור עם כל אדם. אין לו מריבה עם אף בן אדם, לא זה שגנב אותו, לא זה שהעליב אותו, לא זה שהכפיש אותו, לא זה שהונה אותו. ללכת בשלום ישור עם כל אדם. ולקבל הכל בשמחה. זה הדעת. חז"ל אומרים, דעת, מפני מה קדמה דעה לתשובה? למה תחון אדם לפני תשובה? לפני השיבנו, בלי תורתך. קודם כל תשובה, קודם כל נחזור בתשובה. אחר כך נקבל דעת. לא. אם דעת אין, תשובה מניין? אם אין דעת, אתה לעולם לא תחזור בתשובה. אתה לעולם לא תחזרת בתשובה אם אין דעת. מה זה הדעת, אומר הפלא יועץ? ללכת בשלום ומישור עם כל אדם. ולקבל הכל בשמחה ובטוב לבב. לקבל הכל בשמחה. ובטוב לבב. ולהיות שמח בחלקו. אומר רבי אליעזר פאפו. ולפי הדעת אין מקום ולהצטער ולהקפיד ולא לכעוס על שום דבר שבעולם. מי שיש לו דעת, לא מצטער על כלום בעולם. אני יודע, הקדוש ברוך הוא ניגע בעולמו לטובתו. הקדוש ברוך הוא עושה את הכל לטובתי. כדי לקבל דעת צריך הרבה באגרים. אם תבקשנה ככסף, כמה תמונים תחפשנה, אז תבין יראת השם, דעת אלוקים תמצא. איך תמצא את הדעת? זה מחובה הרבה גלונים של עפר יש על זה. מי שרוצה דעת צריך לחפור הרבה, לחפור הרבה. כמו שאומר רבי נחמן מברסלב הכתוב, עיקר הדעת הוא לדע שכל מאורותיו שעוברים עליו לטובתו. זה עיקר הדעת. כל מה שעובר עליו זה לטובתו. כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה זה טובתי, זה בשבילי. למה אני? לא קידמו אותו בעבודה, הבטיחו לקדם אותו, זה בשבילי, למעני, לא רב איתם, לא סונות, לא מחרימו. לא נתנו להתפעל ביורצייט של אבא שלו בכנסת, לא אומר, זה אני גמרתי לו בכנסת הזה, אני לא... מה פתאום, הכל לטובתי, מה זה? הכל לטובתי. ולפי הדעת, אומר הפלא יועץ, אין מקום להצטער ולא להקפיד ולא לכעוס על שום דבר שבעליו. ומי שדעת קנה, אינו חסר כלום. ומי שאין לו את הדעת. יש לו קודשים, יש לו נזיקים, יש לו נשים, יש לו מועד קטן. לא, כלום אין לך. דעת חסרת, מה קנית? כלום לא קנית בחיים. מה זה הדעת? לדע שכל מאורותיו שעוברים עליו לטובתו. זה עיקר הדעת. כל מה שעובר עליי זה טובתי. זה למעני, זה בשבילי. איך השם מבין הכי טוב לי?
כמו שאומרת הנביא, אישית, שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה לאדם בעולם, עושה לו תכלית הטובה מכופלת. הקדוש ברוך הוא עושה לאדם צולע, אם הייתי יודע שיותר טוב לך להיות משה רבנו, הייתי עושה אותך משה רבנו. יותר טוב לך להיות צולע מאשר להיות משה רבנו. בזה שאתה צולע, אתה תתקרב אליי יותר משמע היית משה רבנו. שכל מה שעושה הקדוש ברוך הוא לאדם בעולם, עושה לו את זה בתכלית הטובה כפולה. אתה עושה לחבר שלך תורה, נותן לו 1,000 שקל. חתת לו 10,000. זה טובה, מה שאתה יכול. אצל הקדוש ברוך הוא אין הגבלה. שאני עושה לך את הטובה, את הטובה הכי טובה בעולם אני עושה לך. מוכפלת, בריבוע. אם היה משהו יותר טוב לעשות לך, הייתי עושה לך. אין. הכי טוב לך. אשתך ברכה מהבית, זה הכי טוב לך. תכלית הטובה עשיתי לך. קבל הכל בשמחה. לפי הדעת אין מקום להצטער ולא להקפיד ולא לחוס על שום דבר בעולם. הדעת. דעת אלוקים תמצא. אומר רש"י, הבהמה והחיה גם בלי קראו נפש חיה. בן אדם יש לו דעת, הוא יכול להביא את זה לטובתו. בהמה לא יכול להביא לקחת לה את האוכל איתו, ייתן לך ישר נגיחה. ישר ייתן לך נגיחה. בהמה לא מבינה. ישר תרדוף אותך. רק... כי יהודי יש לו דעת, את השם אתה עושה לי רק את הטוב, את הטוב שלי אתה עושה לי. להבין רבותיי, הקדוש ברוך הוא לא יברא על מה יקרה בגין תיקרה רחום. הקדוש ברוך הוא ברא את כל העולם, רק שכל מה שאני אעשה לך תגיד איך אתה מרחם עליי השם, איך אתה מרחם עליי. כל מה שברא לי את העולם הזה שתגיד לי איך אתה מרחם עליי, איך אתה מרחם עליי, איך אתה מרחם עליי השם, איזה רחמנות שלך עליי. והשיפוץ נגברך באמצע השיפוצים, איך אתה מרחם? שם שהבלטות פתוחות ולא הצלעות שלי פתוחות. איזה רחמנות. לא יברא עלמא אלא בגין תתקרא רחום. שתבין שאני מרחם עליך. חסד ורחמים, מלא כבודו. מלא, גודלו וטובו, מלא עולם. אין פינה בעולם שאין את הטוב שלי, אומר השם. אין פינה בעולם. הכל טוב שלי, הכל טוב של השם, הטוב של השם. אתמול הייתי בהזכרה של האיש שנפטרה בתאונה שבוע שעבר, 3 ילדים שלה במעלות. אמרתי למשפחה, תדעו לכם, הקדוש ברוך הוא עשה את הכי טוב לנשמות האלה. אם היה לעשות להם טוב, היה לעשות אותם משה רבנו, היה עושה אותם משה רבנו. הכי טוב להם היה למות ככה. הכי טוב בעולם עושה השם, לנשם. כבנים הקטנים, אשר לא יבינו מעשי אביהם, אני אשמחו עליו. כבנים הקטנים, לא יבינו מעשי אביהם, אשמחו עליו. סומכים עליך, השם, סומכים עליך, שאתה אבא טוב. השם הוא אבא טוב. אילו יהודי היה יודע כמה שמו. אילו יהודי היה יודע שמו אוהב אותו. אילו יהודי היה יודע כמה שמו. אילו יהודי היה יודע שם אוהב אותו, היה שמח, שמח ורוקד, שמח ורוקד 120 שנה. היה שמח, שמח ורוקד, שמח ורוקד 120 שנה. אחד סיפר לי, הרב, ישבתי בסוכות בסוכה. הבאתי את הרב שלי אליי, שהייתי בסוכה, המשפחה של הרב, באו. פתאום קריאת אתא הוא גר, פתאום השכינה איזה לי מים שפכה עלינו. כולנו נהיינו מים. כולנו מים. אמרתי, השם, מה אני יושב פה? צילה דמיימנות, צל האמונה. מה זה צל האמונה? הרמב״ם אומר, היום הכי שמח שלי בחיים, שאיזה נוכרי שתינה עליי בהרגתי הספינה. זה היום הכי שמח שלי בחיים, מצוקות יש מצווה לשמוע. אז לא השתינו עליי, שפכו עליי לי מים. עליתי לה עם עוגה. מצטער שהפרענו לך לישון, הנה עוגה, מצטער. אומר, התחילה לבכות, חילוניה, התחילה לבכות. איך אני מתביישת, איך אני... דעת קנית, מה חסרת? לטובתך עשיתי את זה, אומר השם. לטובתך עשיתי את זה. שום דבר לא עשה לרעתך, אומר השם, בחיים לא. חסד ורחמים מלא כבודו. כל זה טובו של השם, טובו הגדול תמיד.
תמיד. זה הדעת. מה זה הדעת? רק טוב אתה עושה יש. רק טוב. בת שלו התחתנה עם אדם חילוני, כתוב בשולחן ערוך כאילו נותנה לפני אריה. נכון, זה הכי טוב לך. זה הכי טוב לך. זה התיקון של הנשמה שלך. לקחת חתן חילוני, פועלל עליו, קרב אותו, אז תלוף תיקון חצות, הוא יהיה דתי, הוא יהיה כמו רבי עקיבא. רחל גם ידע את השולחן הערוך, שמי שמתחתן עם הארץ קופל ביתו מניחו לפני ארי. עם מי התחתנה? עם עם הארץ. מי התחתנה? אדם לא היה לקרוא. אומר לאבא שלך, הוא יחתום בקדומה. הוא לא יודע לחתום. הוא יחתום עם האצבע, איזה פדיחות. קחי תנאים, קחי רבי אליעזר, קחי רבי שמעון בר יוחאי. רק את האבא לזה אני רוצה. רק אותו אני רוצה. את בת יחידה שלי, אתה עשה לי פדיחות. תנאים אני מביא לך. היה רבי יהושע בן חנניה כתוב. כל הכבוד להם, אני רוצה רק אותו. זה לא יודע לקרוא, לכתוב, לא יודע כלום, זאת אני רוצה. כל מה שהשם עושה לאדם, עושה לו את זה בתכלית הטובה כפולה. וכאשר לא יבין החולה את הרופא שמשקיע וסמים מרים ומדלה בשיץ. אבל אחר שישוב לאיתנו, ינשק רגלי עפרות הרופא. ינשק עפרות רגלי הרופא. ואני אומר, בוא, אתה תנשק את הקדוש ברוך הוא, על החתן הזה שהבאת לי, עם הארץ הזה. הבת שלו, מה את עושה לנו? אני לא בא לחתונה. אחד אומר לי, הרב, הבת שלי הביאה לי מישהו מנוער הגבעות, עם גופייה, קוקו יש לו. גידלתי אותה בסמינרים, גידלתי אותה בצלם, מה? כלי אבא רק אותו, אני רוצה לחזיר איתו. בא לי עם גופייה לסוכה, עם קוקו וכיפה כזאת ש... זה הכי טוב לך. אמרת לה, כן, אמרתי, לא שומעת לי. זה הכי טוב לך. הכי טוב לך בעולם. אם היה לך בא לך, משה רבנו להיות חתן שלך, לא היה טוב לך. השם הוא טוב. אני לא עושה לך רע. הטוב, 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 כי לא חלו רחמך. כי לא... כי מעולם, כי מעולם, כי מעולם, כי מינו לך, הטוב, הטוב, הטוב. והמרחם, כי לא דמו חזדך, כי מעולם, כי מעולם. השם לא עושה לך אף פעם. אני עושה לך את הכי טוב. אני לא יודע לעשות רע, אומר השם, אני לא יודע. אומר חובת לבוב, שכאשר תחזק הכרתו של האדם בחמלת הבורא עליו, ירצה בכל מה שיגזור עליו הבורא. כמאמר החסיד, מימי לא השכמתי ויחלתי לזולתי. אף פעם לא קמתי בבוקר, אמרתי, אני רוצה משהו אחר בחיים. כאשר תחזק הכרתו בחמלת הבורא, כשאתה תבין כמה אני מרחם עליך. אבינו אבא רחמן המרחם חם עלינו ותן נו בינה להבינו להזכיר שמוע ללמוד וללמד לשמוע ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה והאר נו בתורתך אינו במצוותך ויחל אינו לאהבה ולראה את שמך ולא פה נבוש ולא נהיה ולא ניגש לעולם תן לשם לנהל את העולם. אני יודע מה טוב לך, אומר השם. אני בראתי אותך. אני יצרתי אותך. אני יודע מה טוב לך. אני לא אעשה לך. אתה בן שלי. אתה תעשה על הבן שלך.
יהיה לך בן הכי רע בעולם, תעשה לו רע. דוד המלך היה לו בן פרא אדם. לקח את הנשים שלו, שכב איתם על הגב, 18 נשים. 18 נשים של אבא שלו, יד הגג לכולם, בכל עם ישראל, תראו איך אני מבזה את אבא שלי. שלום. לא היה כמוהו רע בעולם, לא היה כמוהו רע בעולם. 20,000 גרזנים לקח אנשים שהידים, רק תרגו את אבא שלי. דוד בורח מהבית שלו, יחף, מעלה הזיתים, בוכה ואבל, חפי ראש כתוב, בתנך כתוב. ובואו נברח למה שלום, אף שלום לא יש לנו פליטה, לא יש לנו פה אחד. מה יואב תקע לו שלושה שבטים בלב? מי ייתן מותי תחתיך? איך עשו לך ככה? על מה אני אמוד במקומך? מה, דוד יותר צדיק מהקדוש ברוך הוא? דוד המלך יותר צדיק מהקדוש ברוך הוא? שהבן הכי רע שלו ככה יפקיע עליו, הלוואי אני אמוד מקומך. לא דיבר עם יואב עד סוף החיים שלו, למה הרגת את אבשלום? מה קרה לך? הוא הביא 20,000 שהידים להרוג אותך. זה שהרגת אותו, לא רוצה לדבר איתך עד סוף החיים שלי. אז יואב הלך מרד בו, הלך עם אדוניה וזה. אתה לא תעשר על הבן שלך, לא משנה מה הוא יעשה. הקדוש ברוך הוא יעשה לך רע? מה, אתה יותר צדיק מהקדוש ברוך הוא? בנים אתם. בנים. אומר רבי אליעזר פאפו, ולפי הדעת אין מקום להצטער ולא להקפיד ולא לכעוס על שום דבר בעולם. שום דבר לא כועס, לא מקפיד, לא שונא, לא רב, לא מתקודק. כל לטובתי השם. למה אתה עשית? השם עשה לטובתי. מה אתה? כל לטובתי. כל בשבילי. כל למעני. פחת על הגלי בסוכה? בשבילי השם בר שמך. בשבילי הכל למעני. כל לטובתי. זה הדעת. אם אין את זה, אין לך כלום בתורה. אז אל אמרו, דעת חסרת, מה קנית? מה, אני יודע, נזיק עם קודשים. כלום זה. רק דעת אני רוצה, אומר השם. דעת אלוקים תמצא. דעת. מה זה דעת? אתה הורית על הדעת, כי השם הוא אלוקים. ורבנו הקדוש נברסו, מה זה הדעת? שכל מה שקורה לך זה רחמנות של השם, יוד כבב, כי השם הוא אלוקים. אלוקים זה דין. מה שאתה רואה דינים זה רחמנות של השם עליך. רחמנות של אני מרחם עליך, אני עושה חלק. אחד אמר לי, הרב, אשתי בבית צורחת, הילדות שלי בנות 5 רועדות, אני רועד מהצעקות שלה. אני לא יכול לסבול את זה. אתה במקום שתצעק מכאבים בבית, איי, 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 גם, גם. השם עשה שאשתך תצעק על הילדים, בטובתך הכל. הכל לטובתך. אני לא עושה לך שום... כל מה שקורה בעולם זה השם. כל מה שקורה בעולם זה השם. אין עוד מלבדו, אין כלום, אין כלום. ואני עושה את זה רק בשבילך. כל תפילה, תפילה זה אמון השם. תרקח לי את התוכנית. תשנה קצת תוכנית, תכניס קצת רגיעות לאשתי. תפילה. בני כלים חדשים. בנת אל אומר, אדם מתפלל, בונה כלים חדשים. בונה תוכנית חדשה עכשיו. המגיד מעזרא שאומר, כתוב, כמה גדולה היא התפילה שלא יודע שקדמה, ביטלה את הגזרה, אלא קדמה בחירה לצעירה. אומר, אדם עובר עבירה, כתוב, הקדוש ברוך הוא משלם לו כמידתו. כל המידות בטלו, וידע כנגידה לא בטלה. אדם גנב, יגנבו אותו. הוא אומר, ואם הוא יתפלל אחרי שהוא גנב, שלא יגנבו אותו, השם יבטל מעליו. לא יגנבו אותו. לא, התפילה יותר חזקה מהכל, ברומו של העולם. דברים עומדים ברומו של אדם, לא קיבל את אבא שלו, לא יכבדו אותו. אם הוא יתפלל, השם יבטל מעליו את הגזר דין הזה. אבל יש כתוב הכל מידה כנגד מידה, התפילה מעל זה. פללת על זה, אני אבטל לך את זה, אל תדאג. בטל לך את זה. תראו מה זה. תפילה זה אמונה.
ידע ואמונה, אומר, זונקלוס, פריסן בצלעו. פריסן בתפילה, זהו, רק תפילה. אין כוחנו אלא בפינו, רק תפילה, אין לנו כלום. אין לנו כלום, אנחנו באנו, רק תפילה. שום דבר אין לנו. שום פעולה של השתדלו לא תעזור לנו, רק תפילה. זה מה שאומר חובת לבבות, תן לי אמונה. תן לי שמחה לקבל את מה שאתה עושה השם, זה הכל התפילה. שולחן ערוך כותב את תפילה התפשטות הגשמיות. לא מדבר איתך על גשמיות בכלל. מדבר איתך על רוחניות. אתה חונן אדם דעת, תן לי דעת שהכל זה אתה. שיבנו מתורת, תקרב אותי אליך, להיות שמח, איתך לדון לכף זכות את כולם, לראות בעין טובה את כולם, לאהוב את כולם. רפאנו, תרפא לי את הנפש שלי מכל הצלקות, מכל מה שאני חושב רע לאנשים, כמו שאני שונא אנשים. רפא אותי, השם, רפא אותי. הכל זה רוחניות. לכן, אתה מתפלל כזה שבו ריבונו של עולם, תהיה, תן לי אמונה, תן לי אמונה, תן לי לראות רק איך שאתה עושה, ראה נו אדוני חסדיך, תראה לי איך אתה עושה לי חסד, תראה לי, וישעך תיתן לנו, רק תראה לי שזה חסד, שאני אבין שזה חסד בשביל ישו, מה שאתה עושה לי. שבו חדבר השם הוא תמיד דואג לנו, תמיד דואג לנו. אף פעם לא עשיתי רע לאף בן אדם בעולם, אומר הקדוש ברוך הוא. לא יגורך רע. כל עושה רק טובתך. מאחר שהכל תלוי בדעת, אומר בלעזר פאפו, צריך להזדרז מאוד לקנות את הדעת. היה זמן לחפש את הדעת, כל הזמן לחפש את הדעת. דעת זה לא חוכמה, זה לא דעת ספרים, זה לא דעת... היה מתפעלים, אנשים יודעים חיבורים, יודעים ספרים, אז מה אתה מתפעל מזה? תן לי להתפעל בן אדם שגנבו אותו ולמד זכות על הגנב. כמו שאומר רבנו הקדוש, מי זה צדיק מצדיק את אויביו. זה אני אתפעל ממנו. זה אני נשק עפרות רגליו, אני מוכן נשק אותו. אתה מתפעל לי, יודע ספרים, יודע זה. תתפעל מהדעת, אני רוצה להתפעל. אשתו עזבה אותו, השאירו את הילדים, אמרו לה, איך היא תמיד אני אוהב אותך, לא קרה כלום. ככה השם החליט. זה לא את החלטת, זה השם החליט שאתה עזבי אותי. השאירו אותו עם ילדים קטנים, תינוקות. זה לא את, זה השם, את לא השמה. זה הקדוש ברוך הוא החליט, במקום שהכבד שלי יבגוד בי, שאת תבגדי בי. זה השם החליט. את החלטת משהו בעולם הזה, לא מחליטה כלום בעולם הזה. הכל זה השם יתברך שמו. הכל זה הבורא ברוך, זה אני אתפעל ממנו, זה... שים אותו כתר על הראש, תשים אותו. האדם השלם. הרמב״ם אומר, מה היום הכי שמח שלי? לא שכתבתי משנה תורה. מי? כל אחד יכול לכתוב ספרים, מה זה? היום יש עתק הדבק, מה אתה? היום הכי שמח לי שישבתי בערכת האוניה ובא ישמע לי, הוציא את המטו ויטיל ממם עליי, ולא כעסתי. זה היום הכי שמח שלי בחיים. יום הכי שמח, מה זה יום הכי שמח? הגעתי לשלמות שלי, זהו. השלמות זה השמחה, כמו שאני אומר. והדעת אינו לפלפל בחוכמה. כמו שאומר בלעזר, לא, אתה יודע לי חוכמות, אתה יודע לי ספרים, אתה יודע לי, בסדר, כל הכבוד, חשבת למה אתה, מה, כל ה... יש אנשים יושבים באוניברסיטה, לא תזים מהספרי, אז מה? אז מה? הדעת, אומר רמב״ם, כל המצוות לתקן את הדעות. מה אני חושב על זה שהזיק אותי? מה אני חושב על זה שהרביץ לי? מה אני חושב על זה שרימה אותי? מה אני חושב על? ולכן כותב האדמו"ר מקומרנה, השלום והאחדות עם שונאיו ומקטרגיו זה דבר גדול שאין כמוהו. מישהו מעשה שונא שלך, מכפיש אותך,
אתה אומר, אני אראה אותו, איזה חיבוק אני אתן לו. לא רק אני לא יעיר לו, תגיד, למה אתה מדבר עליי ככה? למה אתה ככה משמיץ? למה אתה ככה מכפיש אותנו? מה אתה איזה שיקה אני איתי אחד? כי אין לך אדם שאין לו שונאים, והם עצם פרטים מיוצרות נשמה שלו. למה הוא שונא אותך? חלקים של הנשמה שלך נמצאים אצלו. ואתה לא מתקן אותם, אתה לא עובד את השם טוב, אתה לא עובד ברכת מזון טוב, לא מתפלל טוב, לא מניח תפילין טוב, לא בראשונה בכנסת. אתה לא מתקן את הניצוצות האלה. אז הם הלכו אליו. אז אם הניצוצות משכנעים אותו, תריב איתו, תריב איתו, תשנא אותו, כדי שעל ידי זה ביכולו לעבור אליך. הוא לא השם. הניצוצות שלך אצלו משכנעים אותו, תריב איתו. הוא אומר, אדמו מיקו מרנה. אז מה אתה רוצה בנו? אתה השם שלא מתקן את הניצוצות שלך. שניצוצות שלו אצלו, שלא נתקנו עדיין, והוא לא תקנה, הוא מקנאים אותו, מדברים עליו רע, וכולם שייכים לשעות נשמתו. הוא שייך לשם, לכן הוא מדבר עליך, לכן הוא שונא אותך, לכן הוא רב, לכן הוא תובע אותך. למה הוא תובע אותך? יש 5 מיליארד אנשים בעולם, למה הוא תחות? כי חלקים של הנשמה שלך אצלו, ואתה לא מתקן אותם. אז הם שכנעים איתו, תשנא אותו, תריב איתו, הוא רמאי, הוא נוחת. פתאום אישה סולטת את בעלה, איזה שנאה פתאום, מה איזה שנאה? אמרה לי, הרב תביא לי את אליהו נביא לפה, אני לא אחזור לבעלי. לא רוצה לשמוע עליו. מאיפה השנאה הזאת באה? ניצוצות נשמה שלו אצלה, הוא לא מתקן אותה. הוא לא דן לקו זכות. הוא לא... הוא רואה כל אחד יותר טוב ממנו בעולם. זה העוונות הכי קשים. תועבת השם כבר לב. הוא לא רואה כל אדם בעולם יותר טוב ממני. הוא לא רואה את זה. מה פתאום? מי הוא בכלל? אני פי אלף ממנו. זה העוונות הכי קשים זה. העוונות שנוגעים ללבבות. עליהם נאמר, תועבת השם כבר לב. השם ישמעו. תועבת השם גם עליהם. שאם לא הייתה להם שייכות, אם אולי היו שונאים אותו. והכל בהשגחה פרטית. לכן מה האדם עושה? אני מביא, זה עוונות שלי. אוהב אותו, מכבד אותו, מחבק אותו. לא מה, הוא ככה עשה לי, אני חותך מדרכה, לא רוצה לדבר איתו. אני רואה אותו עובר מדרכה, אני לא בא לבקנסת שלו, אני לא. אתה מוכין לקטנות, אתה, מה אתה מתנהג כמו ילד, אתה, אתה לא מבין, זה ניצוצות שלך אצלו, מה אתה? זה ניצוצות שלך אצלו, לכן הוא שונא אותך. אבל אין דעת, יש חוכמה, אבל אין דעת. אין דעת. אז הוא רב, אז הוא שונא, הוא מחרים, הוא מקפיד, הוא כועס. ואין דעת, אם אין דעת לא קנית כלום בחיים האלה. לאום לא קנית. ואמרו על רבי יהודה החסיד שגוי שיצייר אותו נתגייר. איזה רבי יהודה החסיד זה גוי אחד היום צייר אותו, רבי יהודה החסיד היה אוהב אותו. אז הוא התגייר, לקחנו אותו לצצות לשם בחזרה, והוא התחיל לאהוב אותו, התגייר. מה זה הגוי הזה, מי הוא בכלל? אני אראה לו, אביא לו את כהנה, אביא לו את... מה כהנה, שמה כהנה? חבק אותו, הוא מצער אותי. ניצוצות שלי אצלו, מה זה? זה יש לו דעת, יודע, הכל זה השם, הכל זה השם, מה זה? ולכן, אומר רבנו הקדוש, מברסלב, זכותו תגן עלינו, תקבל באהבה כל הרעות והאיסורים הבאים עליך. מה בא עליך, תשמע, תאהב את זה. תאהב את זה, כי תראוי לך שתדע שלפי מעשיך, הוא יתברך מנהג עמך ברחמים רבים. איזה רחמנות של השם עליך, איזה רחמנות של השם עליך. אז תקבל את זה שהשיפוץ נגנב אותך, ותקבל את זה שהוא לא מודה, ותקבל את זה ש...
שאשתך לא אוהבת את אמא שלך ותקבל את זה, שהבת שלך הביאה חתן עם הארץ ותקבל את זה, תקבל הכל, כי כל מה שאני עושה לך זה רחמנות, רחמנות, אני מרחם עליך. ורחמן שמה לנו שלר בן דוד ואינו אבא רחמן שמה קולנו של בן דוד ויגלנו לציון קודשנו ונגלות בה ביד רמה חביבי חביבי אל המלך אל המלך אבא חמאל נשלח משיח הנאמן הנאמן וכאשר יצדיק עליו את הדין כמה אתה מרחם עליו שאתה עושה יהיה זה לא למגן מן היסורים הרבים המעוטדים לבוא עליו. כמה אתה מרחם עליי מה שאתה עושה לי השם, כמה. יהיה זה לא למגן. מן היסורים הרבים המעוטדים לבוא עליו. לא שם איך אתה צודק, איך אתה רחמן, איך אתה טוב, איך אתה טוב. וזהו, ואהבת לרעך כמוך, תאהב את הרעות שלך, כי כמוך אני השם. מה שאתה מתנהג, אני ברחמנות עליך. רחמנות אני עלי. רבנו הקדוש כותב, יש בכוחי לגרום לכל העולם לרוץ אחריי, לנשק עפרות רגליי. ואם אני אגלה את מה שיש בי, אומר רבי נחמן, כל העולם ירוץ אחריי. מפני מה אני עושה זה? אומר להשאיר מקום לבחירה. יש בכוחי, אומר, לגרום לכל העולם לרוץ אחריי. אני לא עושה את זה. יש היכלות בשמיים שאין נכנסים אליהם רק אם חלקו וביזו אותך. יש מקומות בשמיים, אתה לא יכול להיכנס רק אם ביזו אותך וקיבלת את זה. אחרי משה רבנו ביזו, אהרון הכהן ביזו, כולם ביזו אותם. יש היכלות בשמיים, אי אפשר להיכנס אליהם רק אם רבו איתך ושתקת. לא יעזור לך, תהיה הכי צדיק בעולם. לא אהבו איתך, לא התבזית, לא תכנס לשם. זה מה שבא. בעשתם תלמידים ללמד לעולם דעת. דעת. דעת ללמד. יש בורא לעולם הזה. העולם הזה מי בראו? כשם שהבגד מעיד על ההורג, הבית מעיד על הבנאי, העולם מעיד על בורא. יש פה בעדות, הקדוש ברוך הוא ברא הכל, עושה הכל, כל טוב מאוד, וירא אלוהים את כל אשר עשה טוב מאוד. בכוונת כל בתי כנסיות, אומר הרמב״ם, שיהיה להם מקום, יתקבצו ויהודו לאל, שבראם. ואין לי עלינו חפץ בתחתונים, לא רוצה לך כלום, רק תבוא תגיד לי תודה על מה שעשית לי. אין לי עלינו חפץ בתחתונים, מלבד שיודע אדם לבורו. לא רוצה ממך כלום בעולם הזה, רק תודה לי. לכן אמן יש מרבה, הגמרא אומרת, זה יותר מהכל. גורם לו גזר דין 70 שנה. מה זה יש מרבה? הוא צועק, אתה בורח על מה שאתה עושה לי השם. מה זה יש מרבה? איך אני מודה לך מה שאתה עושה לי? בעל מה דיברה כעותי העולם שאתה מתנהל בו כרצונך, וימליך מלכות, זה המלכות שלך. ויש שמי רבה מבורך, השם שלך והנהגה שלך תהיה מבורכת לעולם. מה שאתה עושה. לכן יש שמי רבה גדול מהכל. כמו שאומר רבי יעקב אבוחצירא, בספרו אביר יעקב,
אומר בראשית, בכל רם אמין יש מרבה תחני. דע לך, כוח מעשה וגיל לעמו, אומר רש"י. 28 תיבות שיש באמין יש מרבה, זה סוד שהשם גילה לנו. שבזה אני שובר לך את כל הדינים. מתאבר כל פרזלין. מה זה בעצם יש מרבה? השם, איך אתה מורך על מה שאתה עושה לי? איך אתה מורך? זה העיקר. ולפי מה שמתנהג עם בני ביתו, כן מתנהגים הוא בשמיים. מנדה כפית, כפית בעדי. ביקורתי על אשתו, מקפיד על החתנים, ביקורתי על הקהלות, ביקורתי על הבנות, למה תלבשת ככה, למה את ככה, למה... אני גם אקפיד עליך על הכל, אומר השם. מנדה כפית, כפתין על בעדי. מתוך שיצר רע רואה שכל מה שמרוויח מפסיד בזה, מסיתו יסיד כפול. יצר רע רואה שבאמת תבוא לבית, יהיה נחמד, חייכן וזה, כל מה שהוא עבד היום ילך לו. הוא מסית אותך, מגרה אותך נגד אשתך, תראה, ראית מה עשתה, ראית זה, ראית זה, ראית זה, מסית אותו יסיד כפול, שיעשה מריבה, יעשה ביקורת, יעשה מחלוקת, יעשה מתח, יעשה. חד חזק רבותיי בדעת, זה הכל, כל היהדות אומר הפלו, כל טובות העולם הזה, בעולם הבא תלויים בדעת. לא תלוי בקיום המצוות, הכל תלוי בדעת. אם קיים מצוות ואין לו דעת, מה קנית? אין לך מצוות גם. הכל תלוי בדעת. בעיקר הדעת להאמין שכל מאורותיו שורים עליו לטובתו. כל מה שאתה עושה לי זה טובתי, קבל הכל בשמחה. לא יצטער על שום דבר בעולם. הייתי אתמול בחצור, אמרתי להם, אדם יכול לזייף הכל בעולם, יכול לזייף שהוא רופא והוא לא רופא. הולך מביא תעודה מרוסיה, לך תבדוק היה רופא, לא רופא. זייף תעודה. אדם יכול לזייף שהוא רב. לא רב, שם גם חליפה, שם קורמה, שם זה. לא עומד כמה מדרשים. אדם יכול לזהב שהוא נגר, הוא לא נגר בכלל, סתם הוא. היה בחוק נגרות בבית ספר. רק דבר אחד יש לזהב בעולם. שאתה יהודי מאמין. זה אתה לא יכול לזהב. כי המאמין שמחה תדירית על פנה. אם אתה מאמין, קבל הכל בשמחה. ברכה לו אשתו, ברך לו הילד, גנבו אותו. איך אתה עושה לי את זה? זה מאמין. זה אתה לא יכול לזהב. הכל אתה יכול לזהב בעולם. כמה הרבנים יתפסו בסוף לא היו רבנים, השם ישמור. כמה רופאים יתפסו בסוף לא היו רופאים, בר מינן. כמה עורכי דין עם שופטים, לא היו שופטים. רק דבר אחד אפשר לזייף בעולם הזה, אמונה. אם אתה מאמין, כולם אומרים אותך שמח, גנבו אותך, הרימו אותך, קיללו אותך, השפילו אותך, הונו אותך. איך אתה טוב יתיישב לך. איזה רחמנות שלך. אי אפשר זייף את זה. לכן צדיק באמונתו יחיה, וכל מה שגדולה אמונתו מחברו, צדיק יותר מחברו, אומר רבנו הקדוש. הצדקות של השם לא נמדדת לפי מעשים, לא נמדדת לפי ידע. אמונה. אתה מאמין יותר, אתה צדיק יותר. צדיק באמונתו יחיה. זהו. זה הרף של הקדוש ברוך הוא. תשמע, הוא קם, זה יהוא, זה עושה, זה תפילות שלי, תפילות, כל הכבוד לו. אבל צדיק אצל השם, מזיקים לו, מרעים לו, מה מי זה השם? זה צדיק. אין אהבה זו ניכרת, אלא בשעת דוחק וצרה. השם יתברך לטובתי. זה הצדקות. ואדוני אוהב צדיקים. וכן צדיקים, וכן צדיקים, מרובס. איי, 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 וכן צדיקים.
צדיק כמו וכן לרוב ישמחו ושרים ושרים ונזון החסידים ברינה יגילו ושרים ושרים ונזון החסידים ברינה יגילו ברוך אדוני לעולם אמן ואמן רבי חנה בן הקשון ברוך הוא זו כזו רבן בזוות שנאמר יפה, זה מה עשית כה, יגדיל תורה בידי. אמן.